Last week, thousands of Israelis and internationals flocked to Tel Aviv to participate in the annual Gay Pride March. To promote the march, Facebook groups and advertisements used photographs to showcase gay life in the city that depicted young, mostly naked men. In years past, we have covered pinkwashing and other aspects of the parade, and this year we attended Pride to ask the older marchers, how is it to grow up in a community that puts youth on a pedestal? אני מאושר שאני חווה את הדבר הזה. זה התקדמות אדירה לישראל לראות שיש כזה מצעד פה בישראל, כי אנחנו בעצם מדינה די דתית. אז לא חשבו על הדברים האלה, אבל אני בתוכי, אני הייתי כבר אז אדם חופשי מאוד, ונפגשתי עם אנשים בארץ של אנשים חופשיים, וזה היה רק אך טבעי שזה בסופו של דבר זה יקרה. הבן שלי התבגר בגלל התמיכה של ההורים והסביבה שלנו, התבגר יפה, התבגר היום בן 23, היה לו הרבה יותר קל. כשיש תמיכה, הדברים נראים אחרת, הרבה יותר פשוט וקל. זה תחושה קשה, כי בכלל להיות הומו ערבי ממזרח ירושלים, אז זה תחושה קשה, זה מסוכן. הרוב של הקהילה הערבייה הגאה, היא מוסתרת והם לא מדברים על זה כי רוב האנשים היה מקרים לאתר את דמם. כיף בלתי רגיל שיש לנו יום כזה, אנחנו יצאנו מהארון, נפלא, חופש, אהבה, הכל בוורוד, הכל בצבעים, אין יותר טוב מזה. בעיניי כל החברה שלנו מקדשת את הנעורים, זה לא עניין רק של הקהילה של הגייז, ולהתבגר זה טוב אם אתה שלם עם עצמך, זה לא קשור בין כמה אתה. אני חושבת שאין מספיק הערכה לאנשים מבוגרים, אנשים בעלי יותר ניסיון מאיתנו וצברו הרבה ידע בחיים שלהם, אני חושבת שהם לא מספיק מוערכים, וזה ממש עצוב. אני חושבת שצריך לתת להם יותר מקום, יותר לכבד אותם, לעשות יותר פעילויות בשבילם. אני חושבת שאלפא זה מאוד חשוב, ולהנחיל לדורות הבאים יותר מודעות מה שלא היו בשנים קודמות, ואני חושבת שזה מאוד חשוב וכדאי להמשיך כדי שלא יהיו מצבים כמו שעד עכשיו, 2014, יש מצבים שאנשים עדיין לא יודעים אפילו מה זה קוקסינלית, מה זה טרנסית, מה זה כל מיני דברים, ושעד היום אנשים נתקלים בהם, אז אני מאוד חושבת שזה להמשך הדורות שיהיה מאוד חשוב מאוד. שמים יותר מדי דגש על החיצוניות, על המראה, על איך שאתה, ואני חושב שיותר חשוב להתעסק במה שנמצא בפנים. וזהו, שכולנו בני אדם, ופחות להתעסק בנושא הזה, ויותר להתעסק במה שבאמת חשוב בחיים. לפנים ומאחור, זו זכותי שלי לבחור! לפנים ומאחור, להתבגר בקהילה הלהט"בית זה די נורא, יש הרבה אפקטים מאוד מאוד קשים של אידיאל היופי, של אנשים שמרגישים שהם בשוק בשר, ובעיקר זה מסיט את תשומת לב משוויון ערך האדם, משוויון בין אנשים. אני אומרת שזה לא בושה להיות גאה, וכל בן אדם שהוא כזה הוא לא צריך להתבייש בעצמו, גם כשהוא מבוגר. עוד 30 שנה אני אבוא ואחגוג פה בדיוק כמו עכשיו וכל החיים. The LGBTQ community in Israel has made great strides in recent years, but more work is needed to advance legal rights, marriage equality, and ease restrictions on adoption.